نحن وأنتم أقرب إلى فلسطين وأقرب إلى القدس. בכירי ארגון חיזבאללה אומנם מסתובבים מעת לעת בדרום לבנון, אבל המראה הזה אתמול היה פחות שגרתי. השם ספי ידין, מי שסומן כי אורשו של מנהיג חיזבאללה נסראללה, מסייר מטרים ספורים מחומת הגבול ומאיים. الإسرائيلي الذي يختبئ خلف هذه الجدران عليه أن يعرف أن هناك يوما آتيا حتما هذه الجدران لن تكون لأننا في الداخل سنكون. ספי ידין הוא לא עוד בכיר בחיזבאללה. הוא משמש ראש המועצה המבצעת של הארגון וקרוב משפחה של נסראללה, בנו שנשוי לבת של קאסם סולימני הואשם לאחרונה בידי דובר צה"ל שהוא מסייע להבריח נשק מאיראן ללבנון דרך סוריה. רבים רואים בספי ידין מספר 2 האמיתי של נסראללה. לא נוריד חרב, לא נסע לחרב, לכן حينما يكون الواجب للدفاع عن وطننا وعن بلدنا وعن أمتنا وعن مقدساتنا وعن قيمنا نحن جاهزون دائما من موقع الثقة. התירוץ הרשמי להגעתו של ספי ידין לגבול היה השקת ארוחת גרפיטי על החומה בדמותם של אנשי הארגון שנהרגו במהלך הלחימה נגד ישראל כחלק מאירועי יום השנה 40 להקמת חיזבאללה. אלא נראה שהייתה גם מטרה אחרת לביקור. ردا على زيارة رئيس حكومة العدو ووزير حربه إلى الجهة المقابلة من الحدود مع لبنان قبل أيام. הביקור של בכיר הארגון בקרבת הגבול מתרחש בתקופה מתוחה מאוד בין ישראל ללבנון, על רקע המשך הסכסוך הימי בין המדינות ואיומיו הגוברים של נסראללה לפגוע באסדת קריש ולא רק. סג'לו אל-מועדלה אל-ג'דידה. קריש ומה בעד קריש ומה בעד מה בעד קריש. בינתיים הצדדים ממשיכים להעביר מסרים זה לזה. ישראל באמצעות הסיור של ראש הממשלה לפיד מעל אסדת קריש בשבוע שעבר, ובחיזבאללה באמצעות שיגור הכתב"מים לאותה אסדה, והביקור של מקורבו של נסראללה מטרים ספורים מישראל. אנחנו אקרב אל הישראלי לנייל מנהו פי אל-בר ואל-בחר אם שאנו.